בגלל שהדלקת נרות זה מצווה שעוזר לנו לראות בבית ועוזר לנו להרגיש טוב בבית, הרמב"ם צריך לומר פה שהדלקת נרות זה לא רשות, זה לא, אני רוצה לשבת בחושך שמותר לי, לא, זה חובה. כל אחד צריך לקיים את המצווה הזאת. ואדם שהוא עני צריך גם לשאול על הפתחים, לבקש כסף מאנשים שיעזרו לו לקנות נרות אם הוא צריך, בגלל שזה חלק ממצוות עונג שבת, למדנו כי זה הנאה שאני מקבל בשבת, זה גם חלק ממצוות כבוד שבת, כי אני מדליק את זה לפני שבת, זה הכנה לשבת, ואמרנו שזה גם כן חלק, זה גם כן בגלל שיש שלום בבית, שיהיה אור בבית, שכולם יתנהגו בשלום אחד עם השני. הברכה הוא אשר קידושה מצווה וציוונו להדליק נר של שבת, וזה ברכה מדרבנן, מדברי סופרים. צריך להיות נר דלוק, שולחן ערוך מטעם וצד. זה כל בכלל, אומר הרמב"ם, שנר דלוק זה בכלל כבוד שבת. הדין הוא, עיקר הדין הוא, שרק צריכים להדליק נר אחד, אבל המנהג שפשוט, that spread throughout כל ישראל, זה שמדליקים שתי נרות, וזה, זוכרים את זה בגלל שמור וזכור, אבל זה לא המקור. ויש נוהגים להוסיף עוד נר כמספר האנשים שבבית. כמובן שזה טוב להדליק עם שמן זית, אבל הרבה אנשים משתמשים בפמוטים, candlesticks, ונרות של שעווה with wax. כמובן שהברכה שמברכים, בגלל שכתוב אשר קידושה מצווה וציוונו, זה ברכת המצווה, זה לא סתם ברכה אחרת. ויש גם מנהג שמתפללות על בניהם בשעה שהיא מברכת. כל מצווה אני מברך עובר לעשייתן מיד לפני קיום המצווה, אבל יש אומרים שכשאני מברך על הנרות זה באמת קבלת שבת, ואז אסור להדליק. אז בדרך כלל ספרדים מברכות לפני ההדלקה, כמו כל מצווה שזה עובר לעשייתם. האשכנזיות מברכות אחרי ההדלקה, אבל כדי שהברכה עדיין תהיה עובר לעשייתם, הם לא מקיימים את המצווה עד אחרי שמברכים, ולכן הן מכסות את העיניים כדי שלא תראה את הנרות ולא תהנה מהם, כי עיקר המצווה הוא להנות מהאור, כמו שאמרנו שזה שלום בית, שזה כדי שיהיה אור בבית שאני אהנה ממנו. ביום טוב כמובן שמותר להדליק אש, לכן כולם מברכות לפני ההדלקה. יש נשים שמקפידות להתקלח וללבוש בגדי שבת לפני ההדלקה כדי שלא תעבור על חילול שבת אחרי זה. החכם עובדיה יוסף אומר שלא לכבות את הנורות חשמל, ה-electric lights, לפני שמדליקות כדי שזה יהיה חלק מהמצווה. האם מותר להדליק רק בנורות חשמלי, to light an electric light, למצוות הדלקת נרות? אז חכם עובדיה אומר שעדיף לברך על נר שעווה או נר רגיל, אבל obviously כשאני מדליק על הנר שעווה, the wax candle, אני מתכוון לכל האור שבבית, אבל גם כן אם אני צריך, כמו במלון, מותר לברך גם על נר חשמלי. We have that over there. אישה יכולה, אם היא לא רוצה לקבל שבת מיד בהדלקת נרות, היא יכולה לומר תנאי, אבל היא צריכה לומר את זה בפה, שהיא לא רוצה לקבל שבת עכשיו. As opposed to a man שאף פעם לא מקבל שבת בהדלקת נרות, ואם האיש צריך להדליק נר, for whatever reason, his wife's out of the house, הוא לא צריך לומר תנאי, הוא רק מדליק, הולך לבית הכנסת ומתפלל מנחה אחרי הדלקת נרות, whereas נשים בדרך כלל מתפללות מנחה לפני הדלקת נרות, כי זה כבר שבת אחרי הדלקת נרות. וכשהאיש מגיע למזמור של יום השבת, או ברכו, או of course אם שקיעה מגיע לפני זה, אז השבת מתחיל. עיקר המצווה של הדלקת נרות זה שיהיה במקום שאוכלים, אבל מי שאשתו לא יכולה להדליק שם, לפחות ידליק
אם היא לא יכולה, אז הבעל מדליק, כי זה על כל הבית, והבחור שנמצא אצל ספרדים במיוחד, הבחור שנמצא חוץ לבית, like is in college, הוא לא חייב להדליק. אבל אדם נשוי שנמצא, let's say in Japan, בדרך כלל הם מדליקים. אף על פי שאשתו מדליקה בבית. אם יש יותר מאישה אחת, let's say a married woman is staying by her mother or mother-in-law, אז הספרדים, אצל הספרדים רק אחת מברכת, והשאר עונות אמן ויוצאות, והן יכולות להדליק אחר כך. אבל אם היא רוצה להדליק בברכה, מותר להדליק בחדר השינה. That's what we do in hotel, we light in the hotel room, אבל מדליקים נורות חשמליות on the electric light. אסור לטלטל, to carry, את הנר אחרי שהדלקתי הדלקת נרות. סיבה אחת, כדי שניכר שהדלקתי את זה לשבת. סיבה שנייה, שבשבת זה אסור לטלטל את זה, because it's מוקצה. אישה ששכחה, היא צריכה להוסיף עוד נר כל החיים שלה. זה מצווה על אנשים ונשים בשווה, but נשים מדליקות כי הן מצויות בבית יותר, והן עוסקות בענייני הבית, and therefore here we have the מחלוקת מחבר ורמה, שבקשר לספרדיות, if there's more than one woman who's married, שרוצה להדליק, לפי רב יוסף קארו, נכון להיזהר, לא לברך, אבל הרמה אומר שהאשכנזיות מברכות. לומדים קידוש מהפסוק זכור את יום השבת לקדשו בספר שמות, וגם כתוב בעשרת הדיברות בספר דברים בפרשת ותחנן, שמור את יום השבת לקדשו. זה מצוות קידוש, וזה איסור לא לעשות מלאכה, שמירת שבת. זה מצוות עשה לקדש בדברים בדיבור, אוקיי? ומדרבנן מקדשים על היין. We didn't learn that, so I took out those questions from the test. אבל דיבור זה המצווה. לפי הרמב"ם זה גם כן מצוות הבדלה, זה גם כן מן התורה. גם איש וגם אישה חייבים במצווה זו, ולומדים את זה מזכור ושמור, בגלל שהשם אמר אותם באותו זמן, שמור וזכור, כל שישנו בשמירה, ישנו בזכירה, כל מי שחייב בשמירת שבת, לא לעשות מלאכה, גם חייב בקידוש, ולכן נשים חייבות שווה עם האנשים, ולכן היא צריכה לשמוע קידוש או לומר קידוש. We didn't emphasize this katan thing. We're going to get to it in class after the test. בלחם, אנחנו לוקחים לחם משני שתי לחמים שלמים, זה זכר למן, ובגלל שקיבלו מן פעמיים ביום שישי, אנחנו פורסים, we cover, גם לחסות את זה גם למטה וגם למעלה, גם כן זכר למן שהיה טל למעלה וטל למטה. וגם כן הוא אומר כדי שהפת לא יראה בושתו, and we explain שזה עניין של קדימה בברכות, שאני באמת צריך לברך על המוציא קודם לפני היין, but I don't, כי בגלל כבוד שבת אני מברך על קידוש קודם, ולכן מכסים את החלה כדי שלא יהיה לי את הבעיה הזאת. יש מנהג שהמקדש אומר קידוש ואחרים יוצאים, that's what we do, אוקיי? אז איך אני יוצא? אני יוצא קודם כל כי הוא אומר קידוש בקול רם, הוא מכוון להוציא, that I should fulfill מהמילים שלו, וגם אני צריך לכוון לצאת, וארבע אני צריך לומר אמן, אוקיי? אבל לא אומרים ברוך הוא ושמו כשיוצאים, because that would be considered a הפסק, ולכן אנחנו לא רוצים לדבר באמצע ברכה, that's being said for us, ולכן אנחנו לא אומרים ברוך הוא וברוך שמו. יש 7 דברים שקשורים לכוס, הוא צריך לחוס זה ביד ימיני, הוא שם את האצבעות שלו זקופות למעלה, upward, כשאין זקופות, כמו שכתוב. This is really basically the same thing. הוא מוזג, הוא מוסיף מים ליין קצת, זה מנהג שספרדים עושים, אשכנזים לא עושים את זה כל כך, וגם הכוס יהיה מלא means until עד למעלה ממש, לא כמו ששותים בכוס רגיל, ושיהיה בו רביעית. רביעית is 3.3 ounces, רביעית הלוג, שזה רבע של לוג שלם, which is about 3.3 ounces, בכוס, that's an important measurement. זה הכמה יין שיש בכוס. הכוס צריך להיות מלא, and that's really עד למעלה, ושיהיה בכוס, how much wine, minimum wine, זה רביעית הלוג, שזה 3.3 ounces. Obviously you have to wash the cup, להדיח את הכוס לפני כן, ושלא יהיה פגום. אמרנו ש7
שיש שני פירושים לפגום, שהכוס פגום means it's dented, יש פה פגם בכוס עצמו, או היין פגום אם מישהו שתה ממנו. And if you would pour the wine back into the bottle, כל הבקבוק יהיה פגום, וזה בעיה, ולכן שופכים קודם מהבקבוק לתוך הכוס, ואז חזרה לבקבוק. Just a few more minutes. אין קידוש אלא במקום סעודה. לומדים מזה שכל קידוש צריך להיות בו סעודה. לומדים את זה מרמז בפסוק, לומדים את זה מפסוק בישעיהו, וקראת לשבת עונג, שבמקום שאתה קורא שבת, במקום שאומרים קידוש, שם יהיה עונג, עונג זה אכילה, זה enjoying, אוקיי? again, אין קידוש במקום סעודה, כדי לצאת קידוש, צריך להיות שם סעודה. אם אין שם סעודה, אני לא יוצא. צריכים לאכול מיד, that's one thing, צריכים לאכול מספיק, או שאני אוכל לחם כזית, או שאני אוכל מזונות כזית. אסור לאכול פירות, ירקות, זה לא מספיק, potato chips זה לא טוב. יש אומרים שגם על כוס יין אפשר. אם אני מקדש בבית אחד, אני לא יוצא קידוש, אם אני הולך לאכול בבית אחר, unless I eat בבית הראשון, ואז אני יוצא. אבל אם אני הולך לבית אחר בלי לאכול, אני צריך לקדש עוד פעם. אם אני הולך לחדר אחר, אם היה לי כוונה לאכול במקום השני, וזה חדר אחר באותו בית, יצא, ואם לא היה לי חשבון, לא התכוונתי לאכול במקום השני, something happened, something spilled, I couldn't eat there, אז הוא לא יצא וצריך לקדש עוד פעם. Anything else here? צריך לאכול מיד גם כן. So it's קידוש ואחר כך אוכל, חדר לחדר זה לא טוב בלי כוונה, that's about it.